שלום לך, עורך דין נתן. אני קיבלתי ממך מכתב, התראה בטרם הגשה לביצוע תביעה על סכום קצוב. לא, זו לא שיחה עם הוט או יס על חוב שלא שולם. יוסי גואטה, כמו עשרות הורים אחרים, בבית הספר החקלאי ברנקו וייט בפרדס חנה, קיבל לפני כמה ימים מכתב התראה לפני הליכי הוצאה לפועל מבית הספר של הבת שלו. הסיבה? חוב לבית הספר. אם אני לא משלם, מה קורה? אני מגיש את התביעה ללשכת ההוצאה לפועל. זו דרך של איום, זה פשוט להתנהג כמו מוסד עברייני שפשוט מחליט להוציא אותנו כאילו כמו פושעים, תשלמו, אם לא תשלמו נראה לכם. ביום חמישי החליטה המועצה המקומית פרדס חנה להוציא עשרות מכתבים להורים שלא שילמו לטענתם את תשלומי הרשות לבית הספר. ההורים המופתעים מצאו את עצמם רגע לפני עיכול בגלל הטיול השנתי של הילד. קודם כל אני הייתי בשוק. התקשרתי לבעלי בצרחות וצעקות, מה קרה? איך הגענו למצב הזה? אני בן אדם שכל החובות שלי משולמים, הכל משולם, אנחנו, מה זה ישרים? פתאום הוצאה לפועל? והשאלה החשובה כמובן היא, אם החוק לא מחייב תשלום, איך יכולים בכלל המועצה המקומית ובית הספר לאיים בתביעה? הדברים האלה הפרה בוטה של החוק. אז לא זו בלבד שיהיה לנו חוק חינוך חובה חינם. הנה, עכשיו בעצם ההורים מאוימים על ידי ערכאות משפטיות. אני לא חושבת שזה הגיוני, מפני שלאף אחד אין זכות להחליט מה הגיוני לי לשלם כאשר אני לא חייבת לשלם את זה. והרשות נתונה להורה, ורק להורה. משרד החינוך, שר החינוך, מנכ"ל משרד החינוך, צריכים באופן חד משמעי להעביר לרשויות שם, בין אם זה לעירייה או לבית הספר, לבטל את המכתבים הללו לאלתר. אז החוק באמת לא מחייב את ההורים לשלם לבית הספר שום תשלום מתשלומי הרשות, וגם היום כשביקשנו את תגובת משרד החינוך, נמסר לנו שתשלומי הרשות כשמם כן הם, רשות. וכי תשלום החובה היחיד הוא ביטוח תאונות אישיות לתלמידים, 59 שקלים בסך הכל. אני מרגיש מאוים, אני נפגעתי מהעניין הזה ולא מתכוון לוותר על העניין הזה. ובכל זאת, המדיניות המאומאמת של משרד החינוך בכל הנוגע לתשלומי הרשות וכניסה של יותר ויותר כסף פרטי למערכת החינוך הציבורית, הפכו את החינוך לשירות ולעוד מוצר שיש לו כמובן מחיר. זה לא חובה, זה תשלום רשות. לא, תשלומי חובה. ברגע שאתה צרכת את השירות, התשלום הופך לחובה. והנה תגובת המועצה המקומית פרדס חנה, הורה שבחר לאפשר לילדו להשתתף בפעילויות הללו, חובה עליו לשלם בעבור השירות הזה. דרישות התשלום נשלחו להורי ותלמידי בית הספר, גם לבוגריו אשר טרם שילמו את חובם, קצתם לאורך שנים, בכך נפגעים שאר התלמידים והמשאבים העומדים לרשות בית הספר. אם יש קושי כלכלי, מוענקות הקלות ומלכות.